המחזמר הקלאסי ספר הג'ונגל שדורות של ילדים ישראלים גדלו עליו חוזר לבמות ואיתנו שניים מכוכבי התרבות הישראלית בכל הזמנים טוביה צפיר שמשחקת בלו הדוב וססי קשת הלוא בגירה הפנתר היה שווה לקום בשביל הפריים הזה היום בבוקר שלום לשניכם מה, יש הצגה בעשר? שלום, טוב. או שבשבילי ככה? בעשר. בעשר. לא, יש שנים ככה. לא, יש... אחת משלוש. יש היום שלוש הצגות. כן. אבל היה לנו שמח לקום בבוקר בשביל לראות את פנייך, כמובן. יפה, תגידו רגע. ועוד יותר אנחנו שמחים לראות את הפנים של אלפי האנשים שבאים לראות את המופע שלנו, שהפנים זורחות, זה שווה לקום בכל שעה. זה, אי אפשר לתאר את זה. תשמעי, אני וטוביה מופיעים כל כך הרבה שנים ביחד, בהמון הצגות, בסרטים. אנחנו גם עשינו לפני 28 שנים את, היינו יחד בג'ונגל הזה. כזה עוד לא היה לנו. ג'ונגל מטורף כזה. לא היה התגובות, טוביה, אתה עוד יותר מבוגר ממני. אתה שמעת, הרגשת פעם דבר כזה? לא, הייתה הפתעה גדולה. עשינו חזרות, הבנו שיש לזה ביקוש עוד בחזרות, אבל כבר בהצגה הראשונה לא תיארנו לעצמנו שיהיו כאלה, סטיק, כזאת תשוקה, תשוקה של הקהל, והם משתתפים בכל השירים, בתנועות של השירים, אנשים מבוגרים. יש לנו מכל הגילאים באים לראות את ההצגה הזאת ומתרפקים על הנוסטלגיה ועל המיתולוגיה, זה משהו מיתולוגי. אסור לנו, האמת שאסור לנו לטעות, כי הם יודעים את כל הטקסט בעל פה. הם עושים את התנועות, הם יושבים מולנו, עושים את התנועות, עושים את ריקודים, יודעים את הטקסט של השירים ושל הדיבורים. זה מדהים, זה נפלא, כי מה שאנחנו רואים על הבמה זה מרחב כל כך גדול של גילאים, מתינוקות קטנים, קטנים ביותר, עד מבוגרים, שפשוט אנשים גם בוכים מהתרגשות, אני לא ראיתי דבר כזה, בוכים. כל אחד שנכנס, טוביה נכנס, כן. וואו, אנחנו מבינים, מבינים אחרי... כל אחד נכנס, שגעת הג'ונגל. מחיאות כפיים מטורפות. אבל רגע, שנייה, אוקיי, עכשיו רגע, בוא את האמת, אוקיי? טוב. כמה הצגות ביום אתם עושים עכשיו? שלוש? אתמול ארבע. אתמול היו ארבע. חבר'ה, אתם בני 16 וחצי, אבל זה קשה. כל שבוע שלוש, ולא רק שזה שלוש, הוסיפו עוד הצגות, כי זה פשוט היסטריה מטורפת. מה אתם עושים? מוסיפים כל הזמן הצגות. איך אתם מחזיקים מעמד מאחורי הקלעים? אני רוצה להבין את זה, כי קודם כל זה גם הצגה פיזית. עם כל התלבושות, אנרגיה גבוהה, הקהל דורש את זה. הילדים אחרי זה גם רוצים חתימות. ההורים של הילדים שהיו ילדים בפעם הראשונה רוצים חתימות. איך אתם, תנו לי טיפים מאחורי הקלעים, איך אתם מחזיקים מעמד? קודם כל, ההפקה הביאה, הם מפנקת אותנו במיני תופינים, ככה, זה הביטוי של... אפילו אתמול מסאז' עשו לנו מסאז'. חנוך רוזן, והביאו מעשה, כמו שססי הרגע סיפר, שירפה לנו את השרירים. בקיצור, דואגים לנו ומפנקים אולי. האמת היא שאנחנו מפתיעים את עצמנו בגילנו המתקדם. אנחנו קופצים על הבמות כמו איילים צעירים, וזה מדהים, כי זה באמת הצגה מאוד... מאוד פיזית. זה פשוט מדהים, מדהים. וחוץ מזה, אני על יד טובי, אנחנו יושבים אחרי הקלעים ומרחלים על כל העולם תוך כדי העניין. אני רק רוצה לשבת את הג'וס מאחורה. אני הייתי רוצה להתמקם מאחורה לשמוע את הג'וס של כל התרבות הישראלית לדורותיה. בדיוק. תגידו, איך המוגליז שלכם? יש לכם איזה שישה מוגליז? המוגליז, תשמעי, יש לנו שישה, נכון, יש לנו מכל דבר. בגלל שחוקים השתנו מלפני 28 שנה, אז אנחנו לא יכולים רק עם תום אבני ואושרי. אנחנו צריכים פה שישה מוגלים לפחות. ויש לנו אותם, שש בנות. ולעתותנים, בצפרדיים, ומה לא. וגם בשבתות אנחנו צריכים... עוד אנשים, זה פשוט, זה לא אותו הדבר. אתה יודעת, היינו צריכים לעבור חזרות עם כל בנה לחוד, עם כל מוגלי לחוד, והמוגלים והבנות, הם מפתיעים אותנו. תגידו ששאלה. ילדים נפלאים. אני חייבת לשאול, הילדה שלי אוטוטו בת ארבע, זה מפחיד עדיין כמו אז?
שירחן, יש לי נכד. שירחן עוד... יש לי נכד שהיה ב... אלי עוד ככה. יש לי נכד שהיה בגיל שנתיים. כן, כן. כן, כן. יש לי נכד שהיה בן... הוא בן שנתיים וחצי והיה בפרימירה וישב מרותק. אלי עדיין מאוד מאוד מפחיד. הבת שלי, שהיא היום בת 33, עשתה איתו עכשיו שולם. אחרי 30 שנה הם הצטלמו ביחד והיא נרגעה. כי גם שהיא שומעת דרך הטלפון את השאגה שלו, והוא שואל כל היום אחרי הקלעים, היא עדיין פוחדת. אבל זה נפלא, מקבלים אותו במחיאות כפיים נפלאות. זה מה שרציתי להגיד, שהקהל מקבל את כל אחד, כל דמות שנכנסת מקבל את זה אותה בהתלהבות ובצרחות ובהיסטריה, וגם את אלי דנקר, שירחן הנמר המפחיד, ואת הנחש המפחיד וגם את הנחש שזה אבי יפי הסנאי ואת פיני הפיל. כן, אבל אני, אבל הפילים שני... מגיעים, אתם לא יודעים מה שקורה שהפילים כן, מגיעים. כן, אבל את שני המסוכנים, אני וטובי יצחקים להיות על הבמה ולדבר על משהו, אי אפשר לשמוע אותנו כשהפילים מגיעים, כל הקהל כבר במחיאות כפיים היסטריות, הם מכירים את כל השיר. בקיצור, אנחנו בהתרגשות נורא גדולה, כי לא ציפינו לקבלת פנים כל כך נלהבת, וזה פשוט תענוג, במיוחד כפי שציינת בגילנו המופלג, לקבל ילדים. אהבה כזאת והרצה כזאת. ילדים שכמותכם. תשמעי, אנחנו, זה באמת עבודה קשה, אבל הכל נשכח כשאנחנו עולים על הבמה ורואים את העיניים הנוצצות של הקהל. תענוג, תענוג, באמת. אנחנו מזמינים את כולם. זה היסטריה, אבל מזמינים את כולם לבוא לראות. אנחנו נבוא. יש כרטיסים ביום שלישי, אני מגיע. נבוא. כן, יש כרטיסים. פתחו עכשיו עוד הצגות בתאריכים היותר מאוחרים של אוגוסט. פתחו עוד הצגות כדי שכולם יוכלו לקנות כרטיסים ולהנות. אנחנו מבטיחים להגיע. אני רוצה כרטיס VIP למאחורי קלעים לרכילות. לרכילות. את מוזמנת, יקירתי. אנחנו נדבר עם רונית ארבל, שהיא המנהלת הגדולה של כל ההצגה הזאת, והיא תסדר לך, אני בטוח. כרטיסים לג'וס מאחורי. טוב. אני מסתכל עליה גם עכשיו. היא עושה לך כן עם הזה, היא תסדר לך. בסדר גמור. אתם מסירים את האיפור מהצגה להצגה? די משנים את זה. עושים רק טאצ'אפקים כאלה בינינו ו... טוב, כן, כי אנחנו הרי אוכלים גם כן אוכלים, וזה, הקווים מתשתשים. זה כיף גדול. תפורה מדהימה, זה מוזיקה נפלאה כאן, זה סרטים מאחורה שאת לא מאמין, לא היה דבר כזה. אשתי, שהיא לא כותבת קנים קטנה, היא אמרה שלא היה כזה דבר בארץ, זה ברודוויי במיטבה. וואי, איך אני מתרגשת להיות שם. טוב, זה כיף מאוד, זה כיף מאוד. אנחנו צריכים באמת את הדברים האלה כמו אוויר לנשימה. אז תודה רבה לכם. זאת עבודה קשה, תודה רבה. תודה, תודה. מי יכול להיות? ותודה הרבה למעריצים ולקהל שבאמת בא בהמוניו. הולכים לעבוד. אנחנו הולכים לעבוד. הולכים לג'ונגל. יאללה, יאללה. זה הג'ונגל שאנחנו באמת רוצים להיות. להתראות. שיש בו דגיון. בשורות טובות.